משרד החוץ קיבל על עצמו את ההובלה לכל הטיפול בביקור הנשיא טראמפ. אין דבר כזה כל סגל א', כל סגל א' זה... הלוגיסטיקס, סקיוריטי... אנחנו מונים תקלות, אנחנו מונים תקלות בזה ש... כרגע יציאה לחפ"ק זיווה. כל הגוף לטקס מחר. ממש הודיעו לנו שיש בסוף לחיצות ידיים, אני רוצה שתודיע את זה שמה, כי לא נכון.